וחברת החשמל השלימו היום את גיזום העצים והענפים שעלולים להתמוטט בסופה, והם גם נערכים בכוחות מתוגברים. חברת החשמל כעיקרון נערכה למזג האוויר החריג הזה, אנחנו עורכים צוותים מתוגברים, כולל מוקד 103 שלנו שהוא מתוגבר בעובדים. אנחנו היום מבחינת הערכות שלנו הצלחנו לתת פתרון די טוב ללקוחות שלנו במחוז ירושלים. המנכ״ל שלנו הנחה להיכנס למצב שהוא חירום, ואנחנו מוכנים עם הצוותים שלנו, מוקדי 103 שלנו מתוגברים, האנשים שלנו בשטח מחכים לקריאות או לתקלות במידה ויהיו. חברת החשמל מנסים לחדש את הזרם. עובדים סביב השעון. שכונה שלמה פה 38 שעות. רצים משכונה לשכונה. אנחנו פתחנו מטה חירום גם בירושלים, גם מטה ארצי, ומתפתחות הסופה אנחנו גם מכריזים על מצב חירום בכל החברה. זאת אומרת, אזורים גם מדרום וגם מצפון מתחילים לנוע לכיוון ירושלים. הלבן המרהיב שכיסה את שכונת בית הכרם בירושלים כמעט הצליח להסתיר את מימדי ההרס. עצים עתיקים שבימי הטורקים עוד עמדו זקופים קרסו בשנת 2013 תחת השלג הכבד, מפילים איתם קילומטרים על גבי קילומטרים של קווי מתח, מותירים עשרות אלפי בתי אב ללא חשמל. הצוות של איציק מחברת החשמל ניסה להחזיר את התושבים לסיביליזציה. החבר'ה האלה מודעים לביקורת על החברה שבה הם עובדים, אבל חיצי הביקורת לא מגיעים עד לקווי המתח העליונים, והם עסוקים בניסיון לחשמל את הרחוב וקצת בלהתגעגע הביתה. מה נשמע חמודה? אנחנו עושים את מירב המאמצים כדי להחזיר את החשמל כמה שיותר מהר. כדי לתת פרופורציות, אנחנו נמצאים בסערה שדומה לה, אנחנו לא מכירים מדינת ישראל מזה 150 שנה. 8,000 בתי אב עדיין. בוא נקרא למשפחות, המילה בתי אב קצת מרגיזה אותה. 8,000 משפחות. תודה רבה. חיברנו במהלך הלילה עוד כ-6,000 משפחות. באזור הצפון, כל המשפחות מחוברות, למעט מספר מאות משפחות במירון ובצפת. אני יכול להגיד שלכל היישובים במדינת ישראל יגיע היום חשמל. חברת החשמל נערכת יום-יום למשבר, לאירוע הבא, הלא צפוי. צריך לזכור שהחזאים, שדיברתי עם אחדים מהם פה לפני הפגישה, לפני החדשות, לא העריכו ולא צפו משבר כזה. חברת החשמל התכוננה. השלג הוא הגיע עם משקל כבד והפיל קווי מתח מעצים שקרסו מעוצמה של מטר או חצי מטר של שלג. אתה יוכל? לא ניתן היה להערך לעוצמה כזאת של משקל. אתה יוכל? מדובר על 98.5% מלקוחות חברת החשמל, שזה 2.5 מיליון בסך הכל, שיש להם חשמל סדיר לאורך כל ימי הסערה, גם היום וגם ברגע זה, והם יכולים לראות אותנו בטלוויזיה. יותר מזה, החברה נערכה ברשתות החברתיות, דף האינטרנט היה מעודכן איכן יש תקלות חשמל, בפייסבוק עדכנו, כלומר כל אחד שרצה והייתה לו נגישות דרך מכשיר הסלולר, דרך המחשב, כלומר גם למי שלא היה חשמל בשלב הראשוני היה טלפון סלולרי. דבר אחר, ולכן, מבקרי חברת החשמל. הלקוחות היו מעודכנים. תקלות בבתים של לקוחות אחרים, בוא תשמע מה הוא אומר על השיח הזה שמאוד מתסכל אותו, אפשר להבין, על הפעילות של עובדי חברת החשמל. למעשה מתחילת הסערה ביום שישי בשכונת קריית יובל, המשפחה שלי גרה, והם היו ללא חשמל מנותקים למשך כ-48 שעות. מאוד על תקלות החשמל, הפסקות החשמל, צילום יוצא דופן של תקלת חשמל בזמן שבו היא קורית. שימי לב. יש מתח, יש זרם, הכל עולה באש. כן, זה מצולם הכל באמת. זה נמצא, זה קו מתח עליון באזור מבשרת ציון. אגב, התקלה הזאת ככל הנראה גם השביתה את החשמל כאן אצלנו בנווה אילן. 4 ימים עד שהיא טופלה,
600 קווי מתח ניזוקו, נקראו במהלך הסערה הזאת על ידי קריסתם של 6,000 עצים. והנה זה רק מראה לך את העוצמה של החשמל, הכל שם מותח ועלה קצת באש. אז הנה מצאנו את האחראי להפסקות החשמל גם אצלנו, האמת נראה מפחיד. חלק מהתושבים חיו בעלתה ובצינה כבר מיום חמישי, וחלקם ניצלו את הקומקום ששב לפעול כדי לפנק את העובדים. שלושה ימים בלי חשמל. אני מתחיל מאוד.